אז מהר קפצנו שנינו, רצנו לממד, לקחנו את, את הכלב וסגרנו את הדלת. אחרי חצי דקה אחי הקטן התקשר אליי, הוא היה במסיבת הבנובה, מסיבה גדולה, והתקשר אליי, כולו באטרף, אומר לי, אתה לא יודע מה קורה פה, יש פה מלא טילים, מלא זה, אמרתי לו, דן, זה לא משהו רגיל. אני נגיד נכנסתי מתחת למיטה די מהר, ואמרתי לו, בהתחלה תיכנס גם. ורק אחרי כמה שעות הבנתי שהוא לא לידי, כי באמת לא דיברנו מילה. עוברות הדקות והעיריות מתקרבות, ו... אתה שומע שזה כאילו צרורות של מחבלים, אתה שומע ירי אוטומט של קלצ'ניקוב, זה נשמע אחרת. ו... ופתאום אתה מתחיל לשמוע צעקות בערבית מחוץ לחלון. שומע 3 אנשים צועקים, פתאום 5 אנשים צועקים, פתאום שומע 20 אנשים צועקים, אתה שומע 10 אנשים צועקים וצרורות ואנשים צורחים בחוץ. צעקות של, שפתאום איזה הנחות כאב כאלה שנעלמות מאוד מהר. אני עומד בין הדלת לחלון, סכין ביד, כאילו אני עומד עם תחתונים, סכין פה. לא הייתי בטלפון בכלל, מהמחשבה שכל אור, כל רטט, כל דבר, בסוף שמענו אותם, באמת בפועל זה גם מה שהיה, כאילו שיצאנו, הבנו את זה גם, הם היו מחוץ לקיר. אז אמרתי, כל רטט הם יכולים לשמוע, אני לא רוצה שהטלפון שלי יעשה רעש. הכלב שוכב, יש לנו כלב מאוד גדול, שהוא שוכב גם הוא לידינו, שוכב על הרצפה, תופס איזה מטר ומשהו, פשוט נשאר לי שטח כזה שאני יכול לעמוד בו, וזה השטח שלי כאילו לידי. סביבות שעה 10 בבוקר, כבר שלחו לנו הודעות ש... פתאום שלחו לנו הודעות שחיל האוויר נכנס להפגיז לנו בתוך הקיבוץ, ומתחיל להתפתח שם הקרב ביניהם לבין המחבלים, שאנחנו בצד, שהבית שלנו נמצא בצד של המחבלים. שומע את כל הכדורים על הקירות של הממד, על החלונות, על הנה. גם פחות או יותר נראה לי בשלב הזה אנחנו מתחילים לשמוע את ה... את המחבל הזה שהיה לנו על הקיר. זאת אומרת, שומעים אותו צוחק פתאום, כאילו דברים שאתה צריך להיות קרוב בשביל לשמוע. זאת אומרת, לא, זה לא צעקות כבר. זה לחישות, זה דברים כאלה שאנחנו שומעים, אנחנו מבינים שהוא עלינו. ואותו זמן זה... תופס כנראה בקרב, אז תופס בקרב הראשון, תופס איזה מחבל פינה מתחת לחלון של הבית שלנו, מתחת לחלון של הממד, והוא מבין שיש לו שם פינה טובה ומשם הוא לא זז. וככה כל פעם יש קרב של חצי שעה, שקט של 20 דקות, קרב של חצי שעה, שקט של 10 דקות. עכשיו השקט הוא לא באמת שקט, כי בשקט אתה שומע דיבורים, המון דיבורים בערבית, אז כבר יורד החושך, ואני כבר גוף שלי מוטש, הוא... ש... הגוף, כאילו, אני עומד, הלב שלי על 400 במשך כל כך הרבה שעות, בקצב כל כך גבוה, הגוף מוטש, כאילו עשה 10 מרתונים. ואז ב-10:30 בלילה בערך מגיע ה-D9 של הצבא, שזה שופל מאוד גדול, טרקטור ענק, שפשוט נכנס ומתחיל לשטח את השכונה, כאילו, בדיעבד הבנו שזה משהו עושה, הוא פשוט שטח את השכונה שלו איפה להתחבא. בבא, נכנס לנו ה-D9 בתוך הממד, מתחיל... הקיר מתחיל לשבר, נפתח החיבור בין הקירות. הבית זז. כל הבית זז, הדלת של הממד קופצת ונפתחת, הידית קופצת ונפתחת, אין לנו חור החוצה, אבל הקיר, כאילו, הקירות התחילו להיפרד, נהיה רווח כזה קטן בין הקירות. אנחנו יוצאים, אנחנו קופצים לתוך הג'יפ, שרדני אומרת להם, באותה שנייה שאנחנו עושים לג'יפ, היא אומרת להם, הכלב שלי בממד, הכלב שלי בממד, צריך לקחת אותו, מסבירים לו בשפה יפה ש... יש סדרי עדיפויות היום, יש דברים יותר חשובים כרגע. הדבר הראשון שאני עושה כשאני יוצא, זה לוקח טלפון אחד החיילים, מתקשר לאחי הגדול. שלומי, אני יודע משהו, קרה, נכון? קרה משהו? שקט. אמרתי לו, מה קרה? מת? אמר לי, כן. אמרתי, מה עם כל השאר? כל השאר המשפחה, אמר לי, בסדר. אמרתי לו, טוב, אני אדבר איתך, נתקתי את הטלפון. הדבר הכי קשה שיכולתי לשמוע. לא משנה כמה רע לך וכמה קשה לך, תמיד יש בן אדם במצב יותר גרוע משלך, עם חיוך יותר גדול על הפנים. זה הכל יחסי בסוף, וכמה שזה קשה וכמה שזה כואב, צריכים לכל האירוע הזה גם להגיד תודה על מה שיש לנו ועל מה שכן זכינו וכן נשאר.
כי איך אני אומר, בסוף לא כולם מתו. צעקנו את זה בהתחלה הרבה, אבל בסוף לא כולם מתו.